אז קודם כל צהריים טובים לכולם. שמי יניב בניין, בן 25 מרמת גן, לומד במסלול האקדמיה מכללה למינהל, לומד תקשורת ופרסום, שנה ראשונה. לפני כ3 שנים השתחררתי מהצבא, הייתי ביחידת מגלן. השותף שלי כאן שיושב איתי, אודל יחזקאל, היה באגוז. חיפשנו מקום להתנדב. בער לנו איזה משהו בתוך הלב שאמרנו שאנחנו רוצים לעשות משהו לאחר. דודה של אודל ראתה פרסום בעיתון באיזה מקומון על מקום בפתח תקווה, ששם נמצאים חבר'ה על הספקטרום האוטיסטי ומחפשים מתנדבים. אודל פנה אליי, אמרתי לו יאללה בוא נלך על זה. איך שהגענו, פתחנו את השער, התחלנו לשמוע כל מיני קולות. חשוב לי לציין שאני במשפחה ובחברים לא הכרתי מה זה אוטיזם, לא ידעתי מה זה חבר'ה עם צרכים מיוחדים. כן, עשיתי מחויבות אישית, אבל כשאתה ילד וכשאתה נער, אתה לא מבין את המהות. ברגע שפתחנו את הדלת ראינו 5 חבר'ה, בני 24 עד 30, בתפקוד מאוד נמוך. כשאני מדבר תפקוד מאוד נמוך, זה חבר'ה שלא מדברים. תארו לעצמכם שעכשיו אתם שמים לעצמכם פלסטר על הפה, ואתם רוצים עכשיו לבקש את הבקבוק מים הזה. איך אתם תעשו את זה? כל הדברים האלה. ופתאום שראיתי את זה, קיבלתי איזשהו שוק, אבל הבנתי שכאן אני רוצה להתנדב וכאן אני רוצה לעשות את זה. התנדבתי במשך 1.5 שנה, התנדבות מלאה. כל ימי שישי היינו מגיעים למקום הזה בפתח תקווה, היינו מוותרים לצאת בימי חמישי, חיילים משוחררים, אז אתה מנסה לצאת כל הזמן, לאכול את העולם. אמרנו שאנחנו נגיע לשם כל ימי שישי, ובמשך 1.5 שנה באנו להגיע. אנחנו עובדים איתם שם על כל מיני פעילויות תקשורתיות. איך באמת עכשיו לבקש משהו כמו שצריך, אפילו שאתה לא יודע לדבר, לנסות ולהראות להם את קוד החיים, אנחנו קוראים לזה.